נראה לי שזה נגמר, תם הטקס כמו שנקרא. זהו, לוקחים את הגביעים, הולכים לחדר הרעד בשער ממחר בבוקר, חגיגות כבר מאחורינו, ועל רקע We are the champions, נראה לי שגם האוהדים של ברסה יכולים להתחיל לפנות את היציעים, ללכת הביתה, חלק מהם לארוז מזוודות, ולהתחיל להתכונן לנסיעה לרומא. יש מה שיקרה, השלט הזה, ברצלונה אלופת עונת 2008-2009, אחת האלופות האדירות שהיו לנו בשנים האחרונות באיזו שהיא ליגה. התחילה במוקדמות ליגת האלופות, עונה שהתחילה אחרי המשבר של השנה שעברה, עונה שהתחילה בליגה בטקו במשחק הביתי הראשון נגד סנטנדר, פשוט עונה מדהימה של כדורגל, והיו המון המון גיבורים השנה, וכל אחד אני בטוח את הגיבור שלו, והרגע שלא ישכח יהיה הגול של איניאסטה בסטמפורד ברידג', אלא אם כן עוד ביום רביעי אנו רגע שיתעלה על הברנבאו, אבל התמונות זה התמונות האלה, האיש הזה פפ גוארדיולה, העתיד של הכדורגל העולמי. תראי אנרי אומר לעצמו, עשיתי נכון, עשיתי נכון, באתי למקום הנכון. תראי אנרי, תראי אנרי עם הראש, עם ראש ביום רביעי, גם הוא יודע שזה ייתן גלזורה אחרת לקריירה שלו, אם זה ייגמר עם גביע אירופי או בלי גביע אירופי. כן, האיש כבר ראה הכל, עשה הכל, אלוף עולם, אלוף אירופה, זכה באליפויות באנגליה, בספרד, בצרפת, אבל תואר אחד עדיין אין לו, אין לו ליגת אלופות, ומגיע לו, מגיע לו, הוא רחוק ארבעה ימים מלעשות את זה, מלהשלים בעצם אני כל כך חצוי, את הסיבוב הכי גדול של הקריירה שלו. כל כך חצוי. להיות בעד ברצלון זה להיות נגד גיגס וסקולס, להיות בעד מנצ'סטר יונייטד זה להיות נגד צ'אבי ואיניאסטה. זה גמר שמאוד קשה למי שלא אוהד של אחת משתי הקבוצות האלה. זהו, אנחנו מסיימים כאן את השידור הארוך הזה, ברצלון.